תשפ"ו. אני מבקש לאחל לכל אחד ואחת מכם שנה טובה. בסופה של שנת לחימה נוספת, כשאתם עומדים בחזית ההגנה על יישובנו, על ילדינו, מבצרים את ביטחונם של אזרחי מדינת ישראל, אני מבקש להעביר אליכם את התודה של עם שלם, שבזכותכם, ממש בזכותכם, יושב הערב לשולחן החג, בתוך תחושת ביטחון ובהערכה עמוקה על ההקרבה והמסירות שלכם. אני מבקש שתזכרו את זה בכל רגע ותתמלאו בהגאווה של כולנו. אתם חומת הברזל של מדינת ישראל, אתם נצח ישראל, אתם הערובה לניצחון. גם הערב נמשכת הלחימה בעוצמה ובתבונה. כל זאת למען ביטחונה של מדינת ישראל, לשובם של החטופים שלנו ועד הכרעת האויב. אנחנו לא שוכחים אפילו לא לרגע את המחיר היקר מכל שאנו משלמים כאומה, באובדן הגיבורים והגיבורות שנפלו בקרבות, ואת המשפחות השכולות שכאבן פועם בכולנו. אנחנו לא שוכחים גם את פצועי הגוף והלב, שעבורם הקרב על החיים ממשיך ללא הפוגה, ואנחנו נעשה איתם את כל המסע עד ההחלמה. אני גאה לעמוד בראש הצבא שאתם לוחמיו, מפקדיו, משרתיו, משרתי הקבע ומשרתי המילואים. אתם ההבטחה לעתיד טוב ולביטחון. שתכלה שנה וקללותיה,